זה קרה דווקא ביום שהצלחתי למדוד את רוב נקבת השילוח. ביד אחת החזקתי פנס ומצפן, וביד השנייה מחברת שרשמתי בה את השיפועים. העיפרון היה רוב הזמן בפה. לפתע מפלס המים התחיל לעלות, ואז הכל יצא משליטה. המים מילאו במהירות את המנהרה, וכדי לנשום הרמתי את הראש למעלה לכיוון התקרה. בדיוק ברגע הזה בלעתי בטעות את עיפרון העופרת שלי. התחלתי להיחנק. הבחור הרטוב עם השפם הוא החוקר הבריטי קפטן צ'רלס וורן, והוא כמעט טבע כאן המוות בנקבת השילוח לפני בערך 150 שנה. אל תדאגו, לסיפורנו יש סוף טוב, ובסוף הוא ניצל. במזל, מזל שלו. האמת היא, גם מזל שלנו. אלמלא הקצין הבריטי הצעיר הזה, היינו עלולים לאבד את האוצר החשוב ביותר שיש לנו. העיר העבודה של ירושלים. ירושלים, עבודה, מסתבר שכן. העיר הקדומה של ירושלים נחרבה פעם אחר פעם במלחמות. הנוצרים, המוסלמים, הביזנטים, הממלוקים, המונגולים, אוטומנים, בריטים ומי לא. כולם באו לפה כדי להילחם ולהרוס ולהיהרס, ובכל פעם שהעיר הזאת נחרבה, על חורבותיה נבנו בתים חדשים. ירושלים הקדומה, זו שבסמטאותיה נכתבו ספרי התנ"ך, העיר שהעניקה לעולם ערכים ורעיונות נשגבים, כמו האמונה באל אחד, העיר הזאת פשוט נעלמה. עירם של דוד ושלמה נקברה תחת שכבה עבה של פסולת והריסות ושפחים. עבודה לנצח. כמעט. התפנית התחילה באנגליה, כשהמלכה ויקטוריה יסדה את הקרן לחקר ארץ ישראל, ה-PEF, ושלחה את צ'רלס וורן לחקור את מקום בית המקדש בהר הבית. המסע של וורן לארץ הקודש היה רצוף קשיים. הרשויות העות'מאניות אסרו עליו את הכניסה למתחם הר הבית. כדי לעקוף את האיסור, וורן חפר פירים עמוקים סביב להר. הוא היה הראשון לגלות את הנדבכים התת-קרקעיים של כותלי הר הבית וגם של הכותל המערבי. באחד הפירים האלה, וורן גילה משהו מרתק. ממש כאן, בפינה הדרום-מזרחית של הר הבית, וורן מצא שרידים של חומה קדומה, חומת האופן, שהובילו אותו אל עבר גבעה קטנה ודי מרוחקת, שנמצאת מדרום למרכז של העיר העתיקה והר הבית. וורן הבין מיד שהגבעה הזאת היא עיר דוד המקורית, ושעמוק בלב האדמה מסתתר הגרעין הקדום של ירושלים, העיר האבודה. אחד הממצאים המרכזיים שגילה וורן בעיר דוד היה מערכת המים הקדומה של העיר. מפעל מים אדיר, שנקרא עד היום פיר וורן. אבל למרות גילויו של וורן, העולם התקשה לקבל שבגבעה הקטנה והעזובה שכנה עירו של דוד המלך, המהולל והמפואר. כעבור 10 שנים בלבד הוכיח ילד ירושלמי אלמוני שהחוקר הדגול צדק. יעקב אליהו היה ילד ירושלמי נועז ורודף הרפתקאות. יום אחד הוא הצליח לעבור כמעט את כל אורכה של הנקבה, כמעט. ממש ברגע האחרון, מטרים ספורים, לפני הפתח, הוא מחליק, מועד ונופל לתוך המים. יעקב אליהו מתעשת במהירות, הוא מנסה להיאחז בידיו, בדפנות של המנהרה, אבל אז הוא מרגיש משהו מוזר בידו. היו אלו אותיות בכתב העברי העתיק. כתובת השילוח נכתבה לפני 2000 שנים באותה שפה עברית שבה אנחנו מדברים עד עצם היום הזה. והיא מספרת את הדרמה הגדולה של חציבת הנקבה. סיפור שמופיע בפירוש בתנ"ך. עכשיו כבר לא היה ספק שעיר דוד נמצאת כאן. עיני העולם כולו הופנו אל הגבעה הקטנה, ומשלחות ארכיאולוגיות מצרפת, אנגליה וגרמניה יצאו לגלות את סודותיה של ירושלים המקראית. מדינת ישראל ממשיכה גם היום במשימת הגילוי והחקר של עיר דוד, ומדי שנה ארכיאולוגים ומתנדבים צעירים מגלים כאן 2000 ממצאים עתיקים. חדשים. עתיקים. העיר האבודה נמצאה. אחרי 2000 שנים ירושלים חוזרת אלינו מבטן האדמה, מתנערת מאפר וחוזרת לספר את סיפורי התנ"ך, שהם בעצם הסיפור שלנו.
Buy the coin. Buy the coin. Please. Thank you.